הסלקציה הראשונה הייתה כבר לפני 3,400 שנה. הווה נתחכמה לו, אומר פרעה, פן ירבה. המסקנה הייתה כל הבן הילוד, היאורה תשליכו, וכל הבת תחיון. ותינוק בן 3 חודשים, ילד השואה הראשון, משה, עדיין אין לו את השם משה, נמצא בתיבת הגומה על היאור. וחסידת אומות העולם הראשונה, בת פרעה, פותחת את התיבה. שימו לב למילים. ותפתח ותראהו את הילד, והנה נער בוכה. ותראהו את הילד, והנה נער בוכה. ותראהו, והנה נער בוכה. לא כתוב ותשמע. היא לא שמעה. או הוא ילד או הוא נער. הוא היה ילד. הוא היה רק בן 3 חודשים. אבל הוא לא בכה כמו ילד, הוא בכה כמו נער, מבוגר, עם אינסטינקט טבעי, שאומר לו לא לבכות בקול. אל תסגיר את עצמך. אל תסגיר את אלה שסביבך בבית. הוא התרגל לבכות ללא קול. ותראו את הילד, אובייקטיבית. והנה נער בוכה. ואת זה ראו. היא ראתה את האבית, היא לא שמעה קול. והבינה. ותחמול עליו ותאמר מילדי העברים זה. ילד יהודי בוכה כך. אני זוכר עד היום. אני יכול לחוש את הטעם אם אני רוצה. בגיל 5 ו4 חודשים, בעליית גג, ברחוב ירוזלימסקה בפיוטרקוב, 10 נפשות בעליית הגג, והגרמנים נכנסים לבניין הריק לחפש באקציה האחרונה יהודים שמתחבאים. ואם על הרגע הזה הייתה מוכנה ופיתמה אותי בעוגיות דבש שהכינה בבית, כדי שפי יהיה מלא, ולא אגיד את המילה מאמה, שלא אגיד מילה ושלא אבכה 10 אנשים לקוחים למוות. ונדמה לי, אולי זו אשליה, שהבטתי בעיניה ואמרתי, אמא זה מיותר, אני מבין את העניין. בגטו ורשה היה היסטוריון יהודי, דוקטור עמנואל רינגלבלום, והוא כותב, אם יהיה סוף לתופת הזו, ואם ירצו אי פעם להנציח לדורות הבאים את מה שהיה פה בגטו ורשה, וירצו לתאר את הגבורה של הגטו, אני מציע להם לעשות אנדרטה, לא כמו זו של רפופורט, אנדרטה בדמותו של ילד יהודי, כי הוא הגיבור האמיתי של השואה. זה כותב רינגלבלום. אני זוכר גרמני אדיב בחלק של הסגל בבוכנוולד. שהיינו מגיעים אליו חברי דודק שידלובסקי, ואני בגיל 7.5 היה נותן לנו פרוסת ריבה, לחם בריבה. חילקנו בינינו למחצית את הפרוסה. הוא קיפל את המחצית שלו ושם בכיס הפיג'מה להתחלק עם אביו לייבל. ואני חילקתי את המחצית שלי עם אחי נפתלי. מוישה פשיגורסקי מהבלוק שלנו, יליד פיוטרקוב איתי בבוכנוולד, ילד כבן 10, זוכר שבשבת הגדול, שבועיים לפני השחרור שלא ידענו כי יבוא, חל היורצה את יום הזיכרון של אביו. הוא רוצה להגיד קדיש על אבא. ילד בן 10, אבל אין לו סידור. אין סידורים בבוכנוולד. הוא לא יודע בעל פה קדיש. עד שהוא מצא יהודי אחד שאמרו לו זה שעובד שם במחסן הבגדים, יש לו סידור. הוא בא אליו ואומר לו, תן לי. הוא אומר, אין לי. הוא לא רצה להסתכן, לא הוא ולא הילד. ואז מוישה מוציא את מנת הלחם היומית שלו. מנת הלחם. הוא אומר לו, נדר, קח את הלחם ותן לי ל5 דקות סידור. הוא התחלק עמו בלחם. היהודי לא עמד מול הילד הזה ונתן לו את הסידור,
הוא חטף, באותה הזדמנות, זו הייתה שבת הגדול, לומר את כל ההגדה של פסח, אם והיא שעמדה לאבותינו ולנו. אלה הניצולים. כאמור, 1.5 מיליון לא ניצלו. גיבורים גדולים, מבריחים את עצמם, מפרנסים משפחות, בין גדרות התיל, מתחת לגדרות, עוברים מכאן לחלק הארי הלוך וחזור, עם איזו תושייה, עם איזה אומץ לב, עם איזו נחישות, עם איזו גאווה יהודית. את מנת הלחם להגיד קדיש על אבא. יש לנו עוד נער אחד שיושב במחשכים. נער קצת יותר מבוגר מכפי שהיינו אנו. הוא יושב לא רחוק מפה בעזה וקוראים לו גלעד שליט. הלילה הזה ליל הזיכרון, כאשר יד ושם הואילה לקבוע את האזכרה השנה בסימן הילדים בשואה. שידעו ילדי ישראל להעריך את מה שיש לנו. בית לאומי, מדינה, חופש, ריבונות, זקיפות קומה, חוט שדרה. אנחנו רשאים וחייבים אולי לנשק את רגבי אדמתה של הארץ הזו, שמעניקה את הזכות לזהות יהודית וחיים מלאים בבית שלנו.